דברים שהתקיימו בגולן בתקופת התלמוד בין המאות השנייה והשמינית לספירה. מקור הפרנסה העיקרי של תושבי העיר נשען על ייצור שמן זית וייצורו לארצות השכנות, בעיקר לסוריה. בין המאות השישית... ברוכים הבאים. כפר תלמודי. בקצרין, סיור מקסים. יפה ומגניב, בין בית הכנסת, בית רבי אבון, בית הבד, השיר זור, על אישה בן אבויה, סרט המקסים והמיוחד עם מוסר הסקל על הפרדס, וסיורים בכלל ברמת הגולן, עם אפי נחמיאס. תסרב את הכנסת, עתיק, היפה והטוב, הציפורים והחיוויים שלו בכניסה, הבמה, ארון הקודש, פה זה הנאביס, שקה המבנה בזיליקלי של המלך, בזילאוס, הסיטרות משני הצדדים, וכאן כמובן בסיטרות ישבו אנשים, רואים את המושבים, אבולוטות. עיגולים הקטנטנים קוסמים נצחה פה מנורה, הנה, מנורה פה כנראה היו פה שתי קומות זו הכניסה אז תעלי מאפי נחמיאס בגוגל